מובא בספרים הקדושים שלכל חודש יש את המזל שלו. והידוע גם שהמזל זה מרמז על הרבה מאוד עניינים רוחניים שקשורים לעבודת החודש, לעבודה הרוחנית של אותו חודש. המזל של חודש, המזל של חודש אב זה מזל אריה. וכתוב בספרים הקדושים שהרבה עבודה יש לנו בתיקון האריה בחודש אב. צריך קצת להתבונן מה העבודה, מה קשור עניין האריה לעניין של העבודה שלנו בחודש אב. ובהמשך אנחנו נראה, כותב הבני שכר, כותב, היה אחד הצדיקים, כותב שבפרט העבודה של האריה זה בתשעת הימים, בימים האלה שאנחנו נמצאים. יש כאלה שאומרים רמז לדבר שהיום זה היה יום הפטירה של רבנו הארי. אז רמז לתיקון עניין האריה, שיש בחודש הזה בכלל ובפרט בתשעת הימים. מה העניין? מה זה קשור? מה קשור העבודה שלנו, או בכלל, איזה עבודה יש לנו בבחינת תיקון האריה? בליקוטי מוהר"ן, בתורה י' ז', רבנו אומר שלכל דבר ידוע בעולמנו יש שורש רוחני. והשורש הרוחני נרמז בדמות, בצורה, בתכונות של הדבר, אבל יותר מזה אנחנו יכולים ללמוד באותיות, במילה, באותיות, בגימטריה של המילה, אנחנו יכולים ללמוד בזה הרבה מאוד דברים רוחניים. המילה אריה, קודם כל אם נתבונן בדמות האריה, בתכונות שלו, מה אנחנו רואים? האריה זה כולו גבורות. לכן הוא גם נקרא מלך החיות, בגלל הגבורות הגדולות שיש לו. דבר נוסף זה, אנחנו רואים גם שעוד רמז לעניין שהאריה מאוד קשור עם העניין של הגבורה, זה מובא הרבה בספרים, שהגימטריה, שהמילה אריה, זה יוצא 216, שזה בדיוק גם הגימטריה של המילה גבורה. גבורה ואריה זה שווה בגימטריה. גם האותיות אריה זה אותיות עיראה, גם העיראה זה מידת הגבורה. אז אנחנו רואים שבכל צעד שאנחנו מסתכלים על העניין של האריה, האריה זה גבורות. זה בצורה, בתכונות שלו, בהתנהגות שלו, וגם בגימטריה של המילה אריה. זה מובן, זה דבר פשוט, מובן. אבל יש בזה שאלה גדולה על הדבר הזה. מדוע? מכיוון שבספר יחזקאל כתוב שהקדוש ברוך הוא יראה ליחזקאל, זה נקרא את סוד המרכבה. המרכבה, מה זה המרכבה? המרכבה זה השורשים הרוחניים של כל הבריאה. כל ענייני העולם, כל מציאות העולם, כמו שאמרנו קודם, יש לה שורש רוחני. במרכבה יש רמזים על כל השורשים הרוחניים של כל הבריאה כולה. במרכבה, האריה, זה מאוד מעניין, שהאריה מופיע במרכבה, כמובן שאנחנו אומרים שזה דרך של נבואה ומשל. במרכבה מופיע דמות האריה, ארבעה דמויות יש במרכבה שראה הנביא יחזקאל, אריה ושור, אדם ונשר. זה ארבעה דמויות שהוא ראה. אבל הפלא הגדול שהאריה הוא הדמות שמופיעה בצד הימין של המרכבה. וידוע מה זה צד ימין? צד ימין זה החסדים. אז האריה זה יוצא שהאריה הוא שורש החסדים. במרכבה, כל דמות במרכבה זה לא סתם עמידה עצמה, אלא זה שורש עמידה. זאת אומרת, כל החסדים שבעולם הם יורדים מקו הימין שבמרכבה, והפלא הגדול הוא שבמרכבה האריה זה בצד ימין. זאת אומרת שהאריה מסמן בשורש הרוחני שלו את כל החסדים, שורש כל החסדים. וזה יוצא פלא גדול, שהדמות של האריה בעולם שלנו, התכונות שלו, המידות שלו, גם הגימטריה שלו, זה כולו גבורה. בשורש הרוחני שלו, האריה הוא שורש החסדים. זו שאלה ידועה ששואלים על הדבר הזה. מה התשובה? התשובה היא שזה מרמז, זה רמז על כל עבודתנו בעולם הזה. כל העבודה שאנחנו עובדים בעולם הזה, זה הכל לתקן את סוד האריה. מה זה נקרא התיקון של סוד האריה? זה להעלות את האריה התחתון אל האריה העליון. זה נקרא לעשות איחוד בין האריה העליון לאריה התחתון. מה הכוונה הלכה למעשה? בעולם שלנו אנחנו רואים הרבה פעמים
גבורות. גבורות זה מושג שמופיע הרבה בקבלה, שהפירוש של המושג הזה, יש לו כמה פירושים, אבל המושג, הפירוש העיקרי, שהאריה הוא מבטא את כל הניסיונות, כל הקשיים, כל הדינים, כל האיסורים, כל התאוות, המידות שעוברות על האדם, כל זה נקרא גבורות. זה נקרא מידת הגבורות. מה עלינו לעשות? מה עבודתנו? כל העבודה שלנו בעולם הזה זה להעלות את הגבורות ולראות איך שזה הכל חסדים. אף על פי שבעיניים שלנו זה נראה דברים לא טובים, קשיים, איסורים, וזה כולל גם את הירידות הרוחניות שעוברות עלינו. ועם כל זה, עבודתנו בעולם הזה זה להעלות את האריה התחתון אל האריה העליון. מה הכוונה? לראות שאף על פי שהעיניים שלנו רואות קושי, צער, דין, איסורים, איסורים ביוד ואיסורים באלף. גם שעובר עלינו מה שעובר על כל אחד ואיתנו. ועם כל זה, עבודתנו בעולם הזה לראות איך זה הכל חסדים. יש לימוד נפלא מאוד על הדבר הזה. במדרש רבה, המדרש אומר, זה מדרש רבה בפרשת מקץ. המדרש אומר שבפעם הראשונה שיעקב שלח את הבנים שלו למצרים להביא אוכל, ואז יוסף הצדיק, כמו שאנחנו יודעים, הוא נסתר מהם, הם לא ידעו שזה יוסף, הם לא יודעים שזה אח שלהם. הוא הופיע להם כמלך במצרים, והוא בעצם מאוד צייר אותם. ובין היתר, הוא שאל אותם, הוא חקר אותם על המשפחה שלהם, ואז הם סיפרו לו שיש להם אב זקן, יש להם אח קטן, ואז הוא אמר להם, אם יש לכם אב קטן, אני רוצה לראות שאתם אומרים אמת, לכו תביאו לי את האח הקטן הזה. כשהם באו וסיפרו את זה, שהם חזרו ליעקב אבינו בארץ, והם סיפרו את זה ליעקב אבינו, יעקב אבינו היה לו צער מאוד גדול. מדוע? כי יעקב אבינו, זה האהבה הגדולה שהייתה לו לבנים של רחל, שזה יוסף ובנימין. עכשיו, את יוסף, הוא לא יודע איפה יוסף, יוסף נאבד ממנו. עכשיו הוא אומר להם, אתם באתם לקחת ממני גם את בנימין, כי זה מה שהוא ביקש, זה האח הקטן שנשאר בארץ. לקחתם את בנימין, ליוסף היה צער מאוד גדול מהדבר הזה, ליעקב אבינו היה צער מאוד גדול מהדבר הזה, לכן הוא אמר להם, למה הראותם לומר לאיש עוד אח קטן לנו? למה עשיתם את הדבר הרע הזה להגיד שיש לנו אח קטן? כתוב במדרש רבה על הפסוק הזה, אומר המדרש בלשון הזאת, אומר המדרש, מעולם לא הוציא יעקב אבינו דיבור של הבל מפיו, אלא הדבר הזה. למה הראותם? הקדוש ברוך הוא אומר ליעקב אבינו, אני ממליך את הבן שלך במצרים להכין לכם את כל הגלות. אתם תרדו, אני מכין לכם את הכל. והגלות תביא את הגאולה. ביציאת מצרים תקבלו את התורה. כל זה אני עושה בשבילכם. ואתה אומר למה הראותם? לומר לאיש? כך אומר המדרש. מפה לומדים כמה וכמה דברים. קודם כל אנחנו לומדים את גדולתו של יעקב אבינו. שיעקב אבינו מעולם לא ראה דבר רע. כל החיים שלו, ולא שהוא עבר הרבה צרות, הרבה ניסיונות, הרבה מאוד קשיים, יעקב אבינו, החיים של יעקב אבינו לא היו חיים קלים, ועם כל זה, יעקב אבינו ראה איך שכל החיים שלו זה רק החסדים של הקדוש ברוך הוא. הוא מעולם לא ראה בתוך המציאות, הוא מעולם לא ראה דבר רע. אפילו שהיה לו את המקרה שאחיו עשיו רדף אחריו, רצה להרוג אותו, הוא ברח. הגיע ללבן. אנחנו יודעים, לבן 20 שנה רימה אותו בכל הרמאויות שיש בעולם. אחר כך היה מעשה דינה, שלקח אותה שכם בן חמור. מכירת יוסף. הכל זה, עם כל זה, יעקב אבינו זכה לראות איך שזה הכל חסדים של הקדוש ברוך הוא. פה, שעכשיו לקחים את בנימין, פה יעקב אבינו פעם ראשונה ויחידה בחייו, טעה. הוא אומר, למה הראותם לומר לאיש? יעקב אבינו, הטעות שלו הייתה, בנקודה הזאת. הנקודה שפה מרוב הקשר שהיה לו, וזה הקשר שהיה ליעקב אבינו עם בנימין, זה לא רק בפשטות אהבה של אבא לבנו. הוא אהב את כל הבנים שלו. הזוהר הקדוש מסביר שהיה קשר רוחני מאוד עמוק בין יעקב ליוסף ובנימין. ברוחניות הם השלימו אותו. וכשהוא ראה שהולכים לקחת ממנו את בנימין, אז זה היה הצער הגדול שלו. זה אומרים חז"ל, ואף על פי כן, גם שנראה לך שהפסדת עכשיו, אתה הולך להפסיד דברים גדולים מאוד ברוחניות, תדע לך, אם כל זה מעט השם הדבר וזה לטובה. זה היה, מכאן אנחנו לומדים את הנקודה הזאת.
בעניין של בנימין לא הצליח יעקב, אבינו, לראות לרגע אחד, מיד ודאי שהתעורר, התעשת, אבל לרגע אחד יעקב אבינו לא ראה את החסד שיש בתוך זה. יש רמז לדבר, שכתוב, חז"ל אומרים, וזה ידוע, דבר ידוע, בניין בית המקדש היה בחלקו של בנימין, ובניין בית המקדש נקרא האריה, הצורה, למדוע? כי אומרים שהיה מעין צורת אריה בבית המקדש. כל העניין של בית המקדש זה לתקן את האריה. לכן דווקא בבנימין היה את הטעות של יעקב אבינו, שם הוא לא הצליח לעלות את זה. כי עיקר הניסיון זה בעניין של בנימין, שזה קשור לעניין של בית המקדש. אז זה העבודה שלנו, כל ימי חיינו, זה העבודה, זה תמיד לראות שמה שנראה לנו כדברים מצערים, קשים וניסיונות, עם כל זה, תמיד אנחנו צריכים לראות ולשאוף, לראות את הנקודה הטובה, את החסד שיש בדבר. מדוע? כי באמת כך היא כל הבריאה. כל הבריאה כולה, כל מעשה הבריאה וכל המהלכים באמת לעמיתה, וזה נראה לעתיד לבוא, זה חסד. היום אנחנו עובדים על זה. לכן, בין מה שנראה לעיניים שלנו ובין האמת יש פער גדול. יש פער גדול. אנחנו רואים גבורות, אנחנו רואים הסתרה, ואנחנו צריכים לשאוף תמיד לחפש לראות את החסדים שיש בכל הסתרה והסתרה. זה המסכים. לכן, כתוב בספרים הקדושים, לכן יש פער גדול כל כך בין דמות האריה שבעולם הזה הוא כולו גבורות, ובין השורש שלו שהוא כולו חסדים. כי זה בדיוק עבודתנו, לפקוע את המסך הזה ולראות את הפנימיות. לפני כמה שנים היה שיחה של הרב ברלנד שליטה, ואז היה תקופה שהיו ניסיונות מאוד מאוד קשים, וברגע אחד זה התהפך להיות, התגלו החסדים, היה איזה זמן של הנהגה שראו את זה, ואז הרב מסר שיעור, זה היה בפורים לפני 7 שנים בערך, 7 או 8 שנים, ואז הוא פתח את השיחה, אז הוא אמר שפעם היו בסרטים, היו רואים מסך, ופתאום היו רואים אריה שואג, וכולם היו נבלים, וברגע אחד היה נפקע ומתחיל הסרט. אז הוא אמר, ככה זה העולם. העולם זה אריה שואג, אבל חכה רגע, אל תיבהל, אל תברח, פתאום תראה שהכל מתחיל להיות ברחמים, בחסדים, הכל מתהפך, הכל מתהפך לטובה. וככה זה יהיה, ככה זה המציאות האמיתית, שבאמת כל מה שעובר עלינו, זה יתהפך לטובות גדולות מאוד. אבל, וזה ודאי יהיה, זה ודאי זה יהיה. רק עכשיו יש את ההסתרה, לכן יש את העניין של העבודה. העניין של בניין בית המקדש, העבודה שלנו, בניין בית, לבנות את בית המקדש, הכוונה לפעול את הפעולות שקשורות לבניין בית המקדש, זה לתקן את סוד האריה. לתקן את סוד האריה. ככל שאנחנו זוכים יותר לראות איך ההנהגה האמיתית היא חסדים ולא גבורות, בזה אנחנו ממשיכים את אורו של משיח בעולם. עוד רמז לדבר, הגמרא במסכת יומא אומרת שהיה למזבח בבית המקדש, היה בחצר בית המקדש, היה זה נקרא מזבח החיצון, שם היו מקריבים את הקורבנות, היו שורפים אותם על האש. אומרת הגמרא שירדה אש גם משמיים, גם הכהנים היו מדליקים אש, אבל בד בבד גם הייתה יורדת אש משמיים. אומרת הגמרא, מה הדמות לאש? אומרת הגמרא שהדמות של האש שירדה משמיים זה היה דמות של אריה. אריה היה אוכל את הקורבנות. מה זה אריה שאוכל את הקורבנות? היה, הקורבנות היה התיקון, שזה נקרא התיקון של הנפש הבהמית. מה שבעולם שלנו נראה כדברים לא טובים, זה נקרא הנפש הבהמית. כשהיה בית המקדש, היו שורפים את הקורבנות. הקורבנות היו עולים לריח ניחוח של השם. מה זה היה עושה? ממשיך חסדים גדולים מאוד לעולם, הקורבנות. לכן היה דמות של אריה שאוכלת את הקורבנות, לרמז לנו שזה העניין, להעלות את הגבורות, ואז מתגלים החסדים הגדולים. ובאמת, שהתגברו העבירות, שהתגברו העוונות, כל זה כתוב בגמרא. אז אומרת הגמרא שזה יתהפך מדמות של אריה לדמות של כלב. זה ההתהפכות. אם נספיק בהמשך, נסביר מדוע זה יתהפך מדמות אריה לדמות של כלב. מה ההבדל בין העניין של הכלב ובין העניין של האריה. אז כל העבודה שלנו זה לעלות, לתקן, לעשות איחוד. האריה התחתון, לעלות אותו לאריה העליון. וזה בהלכה למעשה המשמעות
לראות איך שכל הגבורות, כל מה שעובר בעולם, זה הכל חסדים. גם מה שנראה בעיניים שלנו, כגבורות וכייסורים וצער, עם כל זה, זה חסדים מאוד גדולים. כי אנחנו לא מבינים את דרכי השם. איך השם מרפא אותנו ומקרב אותנו למקומות מאוד מאוד עליונים, וזה אין לנו הבנה בדבר הזה. לפעמים, כתוב הרבה בספרים הקדושים, שלפעמים הקדוש ברוך הוא מוריד אדם למטה למטה, וזה עצם העלייה של האדם. מדוע? לכאורה, הקדוש ברוך הוא מוריד אדם וזה עצם העלייה, כי מה עושה ירידה בנפש האדם? כשאדם כבר מתחיל קצת להכיר את הקדוש ברוך הוא, אז הוא יודע, כל יהודי יודע את זה. אין יהודי שלא יודע את זה. כל יהודי יודע את זה. אבל כשאדם כבר התחיל קצת להתקרב ולהכיר את הקדוש ברוך הוא, יודע איפה הטוב האמיתי נמצא. ויודע שהטוב האמיתי נמצא רק כשאנחנו נמצאים קרובים לקדוש ברוך הוא. ברגע שמרחיקים אותנו מזה, מה קורה לה בתוך הנפש שלנו? זה נעשה באופן אוטומטי, זה מיד נעשה. מה קורה? הנפש מתעוררת ברצונות מאוד מאוד חזקים עוד יותר להתקרב. אז כתוב הרבה, למעשה זה יסוד גדול מאוד בתורה של רבנו, כתוב הרבה בספרים הקדושים. הריחו גורם להתעוררות הרצונות. הרצונות מתעצמים בתוכנו. אומר רבי נתן בהרבה מקומות בליקוטי הלכות, עצם ההתחזקות של הרצונות זה התיקון עצמו. כי בסופו של דבר, קדוש ברוך הוא ייקח את, בעזרת השם, יפתח את המסך, האור ירד לעולם וכולם יהיו במקום הנכון. אבל כל אחד ואחד יקבל לפי גודל הרצונות שלו. לכן לפעמים עצם הריחוק, זה אנחנו נראה את זה, עצם הריחוק הוא שיא הקירוב. למה? כי הוא מגביר בתוכנו את הרצונות, את הגעגועים, את הכיסופים. וזה בעצם ההתקרבות האמיתית לקדוש ברוך הוא. אז זה העבודה. זה נקרא העבודה. לכן, זה עיקר העבודה הזאת, היא צריכה לעשות בחודש אב. זה העניין, שהמזל של חודש אב, זה העניין של האריה, ולכן גם היה חורבן בית המקדש. כי ברגע שעם ישראל לא זוכה לעבוד על הנקודה הזאת, אז כתוב בספרים דברים נוראים. אם אנחנו לא מתאמצים לראות איך כל מה שעובר עלינו, זה הכל חסדים, אז על ידי זה השכינה מסתלקת מן הארץ. איפה זה כתוב? כתוב שעל ידי, שאדם רואה את החסדים של הקדוש ברוך הוא, על ידי זה אדם זוכה לשמחה. זה היסוד של השמחה, היום כל העולם שואלים, איך זוכים לשמחה? השמחה זה על ידי שאדם זוכה לתקן את הדעת שלו, ותיקון הדעת בבחינה הזאת של לראות, שכל הגבורות, האיסורים, הניסיונות, זה הכל חסדים. ככל שאדם קונה את זה יותר, ככה אדם קונה את השמחה. מה כתוב בתורה? למה באה הגלות וחורבן בית המקדש? תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך, בשמחה ובטוב לבב. אז זה פלא גדול. התורה לא אומרת שלא עבדת את הקדוש ברוך הוא. עבדת את הקדוש ברוך הוא, אבל לא עבדת אותו בשמחה. אז והוא באו עליך כל הצרות האלו, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. רואים עד כמה התורה מקפידה על הנקודה הזאת של להתחבר עם החסד, עם מידת הטוב של הקדוש ברוך הוא, ואז אנחנו קונים את השמחה, וזה סוד הגאולה. הכל הגלות באה כשלא עבדנו ככה את הקדוש ברוך הוא. אז כתוב באחד הפוסקים הגדולים, הבח, אומר, ואזי השכינה מסתלקת מן הארץ ובא חורבן על הארץ. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שנעבוד אותו בפשטות, אלא שעבודתנו, הלימוד התורה שאנחנו לומדים, המצוות שאנחנו עושים, הכל ייתנו לנו את הכלים לראות, לבוא לראייה הפנימית. זה סוד התיקון של האריה. אריה זה אותיות ראייה. זה לזכות לבוא לראייה הפנימית. שמה היא הראייה הפנימית? לראות את גודל החסדים של הקדוש ברוך הוא. זה העניין של התשובה כדי לתקן את עניין חורבן בית המקדש. הכל תלוי כמה שאנחנו זוכים לראות את הדבר הזה. לראות, העולם זה הצגה, העולם זה תיאטרון. זה נראה לנו מה שהעיניים שלנו רואות, זה לא האמת. אבל בדעת שלנו, בעל ידי התורה והצדיקים, אנחנו יכולים להגיע להתבוננות הפנימית. לכן, הגמרא מספרת, הגמרא במסכת מכות, סוף מסכת מכות, הגמרא מספרת על ארבעה חכמים, רבן שמעון בן גמליאל, רבי אלעזר, רבי טרפון ורבי עקיבא, שהלכו, ואז זה היה אחרי חורבן בית המקדש, ואז הם הגיעו להר הבית, והם ראו שועל יוצא מקודש הקודשים.
אז הרבן שמעון בן גמליאל, רבי טרפון, רבי אלעזר, התחילו לפקוט שראו כזה דבר. מה הם אמרו? אמרו, המקום שכתוב, הזר הקרב מות יומת, שואלים הלכו בו. אנחנו רואים שואל, חיית מאה, יוצאת מקודש הקודשים. מה היה עושה רבי עקיבא? ורבי עקיבא היה משחק. הגמרא אומרת, היה משחק. מה זה סוד השחוק? רבי עקיבא, היה העבודה שלו תמיד לראות את הפנימיות, לפקוע את המסכים ולראות את הפנימיות. שמהי הפנימיות? הכל חסד. מה אתה רואה? שואל אתה רואה יוצא מקודש הקודשים? כמה וכמה, הוא לימד אותם. אמר להם, דבר ראשון, כמו שכתוב בגמרא, אמר להם, הרי יש נבואה שהעלים ילכו בו. הנה, אני רואה את הנבואה המתקיימת. אני רואה את הנבואה הזאת, עכשיו אני כבר מצפה לנבואה הבאה. מהי הנבואה הבאה? עוד ישבו סקנים וסקנות ונערים בחוצות ירושלים. אז הוא אמר, עכשיו שאני רואה את הנבואה הראשונה, אני כבר יודע שהנבואה השנייה תתקיים. אבל יש פה עוד הסתכלות מאוד פנימית, שמה זה, יש סוד. בקבלה כתוב שיש סוד שנקרא סוד השואל. השואל זה אותיות שין עין למד וב. מה זה שין עין למד וב? כתוב בקבלה שכל סדר הנהגת העולם זה נרמז באותיות שין עין למד וב. כך מובא בכתבי רבנו הארי הקדוש. השואל מגלה בעצם את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, אבל שואל זה חיית מאה. מה היה רבי עקיבא משחק? שלכאורה נראה שיש חיות מאות ששולטות בעולם. יש עכשיו הסכמי האירופאים, האמריקאים, מבטיחים לאיראן, אל תדאגו, אנחנו נגן עליכם, אם ישראל תקוף אתכם. נראה לנו שיש פה אנשים שקובעים משהו, זה מעצמות, נשיאים, ישיבות, פגישות. רבי עקיבא ראה את זה והיה צוחק. כל פעם שהוא קרא את העיתון, הוא שמע חדשות, רבי עקיבא היה מתחיל לצחוק. למה? הוא ראה איך שין עין למד וב מתלבש בתוך חיית מאה. זה סוד הגלות. הסוד הגלות הוא שאין שום הבדל בין בית המקדש לבין בזמן חורבן בית המקדש במלכות של הקדוש ברוך הוא. אין עוד מלבדו גם בזמן בית המקדש ואין עוד מלבדו גם שבית המקדש חרב. מה ההבדל בין זה לזה? שחרב בית המקדש, המלכות וההנהגה של הקדוש ברוך הוא מתלבשת בחיות מאות. מה זה מתלבשת? לב מלכים ורוזנים ביד השם. נראה שמישהו פה קובע משהו. אבל הכל זה מבחינתנו, חסיד ברסלב, כל פעם ששומע חדשות, לא צריך לשמוע חדשות, אבל אם יצא ששמעת חדשות, תכוון לקיים את העצה של רבנו, מילתא דבדיחותא או מילתא דשטותא. הנה, שמעת עכשיו כמה מילתא דשטותא. זה, הוא קובע, הוא עשה, הם עשו, וכולם מתרגשים. אבל בן אדם הולך לשדה ומדבר עם הקדוש ברוך הוא, אז הוא הופך את כל העולם, יהודי. באמת, הנשיאים האמיתיים של כל כדור הארץ, זה אדם שהולך ומתבודד, אדם שהולך ומדבר עם הקדוש ברוך הוא. הוא הופך בזה, את כל העולם, בדיבורים הפשוטים האלה. אז זה רבי עקיבא, זה הייתה עבודתו של רבי עקיבא. לכן, החז"ל אומרים, מה היה שגור בפיו של רבי עקיבא כל ימי חייו? כל מן דוד רחמנה לטב אביד. זה היה שגור בפיו של רבי עקיבא. כל מה שהשם עושה, הכל לטובה. כי כל התורה, הוא היה שורש התורה שבעל פה רבי עקיבא. כל התורה שבעל פה שהוא למד, זה היה לחיות בשלמות את כל מה שהשם עושה, הכל לטובה. בשביל זה אנחנו לומדים תורה. לראות, לפקוע את המסכים של העולם הזה, שמראים לנו, תראה, יש פה מעצמות, יש פה קשיים, יש פה איסורים, אבל כל העבודה שלנו זה רק לראות, להתחבר עם מה שמאחורי המסך. מה מאחורי המסך? זה הקדוש ברוך הוא בעצמו, אין עוד מלבדו. זה הכל התלבשות שלו בתוך כל מיני הסתרות. אז זה העבודה שלנו, והעבודה שלנו זה תמיד לפקוע את זה. הלכה למעשה, איך אנחנו זוכים להעלות את הגבורות הנפולות של העולם הזה, איך אנחנו זוכים להעלות אותם לשורשם העליון, לחסדים. מכיוון שהרעיון הוא בוודאי מאוד יפה, אבל אחרי מחר בבוקר, מי יודע מה התעורר אצלנו, ואז שוב פעם אנחנו חוזרים לנפילות ולהסתרות ולצמצומים. לכן רבנו תמיד היה מקפיד שבכל תורה שלומדים יהיו דברים הלכה למעשה. איך אנחנו זוכים, מה אנחנו צריכים לעשות הלכה למעשה כדי לזכות לעלות בדעת שלנו, זה הכל עלייה בדעת, בדעת שלנו לעלות את הגבורות אל החסדים. לעלות את הגבורות לחסדים, בדעת הכוונה לראות איך הכל לטובה. לראות שהקדוש ברוך הוא זה הכל חסדים של הקדוש ברוך הוא. איך אנחנו זוכים לעשות את זה הלכה למעשה? כתוב, תלמידי רבנו ארי,
כותבים שאחד, שקודם הזכרנו, שבמרכבה יש את הצד הימיני שנקרא, שזה פני האריה, וזה נקרא שורש החסדים. החסדים, כשהם יורדים לעולם שלנו, הם מתגלים בכמה בחינות. יש כמה בחינות שמתגלים מהחסדים. אחת הבחינות המרכזיות של עניין החסדים, או מסבירים תלמידי רבנו ארי, שזה עניין האהבה. עצם האהבה, עצם הנקודה הזאת שאדם אוהב, לא משנה מה. כל דבר שאדם אוהב, זה נקרא שעכשיו התנוצץ בו מידת החסד. האהבה, שורש האהבה, זה מידת החסד. אנחנו צריכים, כדי לזכות להעלות את הגבורות הנפולות, שזה האריה התחתון לאריה העליון, כדי לזכות את זה, אנחנו צריכים לתקן את מידת האהבה. מה זה תיקון מידת האהבה? התורה, בתורה יש לנו שתי מצוות מדאורייתא, שקשורות לאהבה. המצווה הראשונה זה, ואהבת את השם אלוקיך. זה הנקודה הראשונה. והאהבה השנייה זה, ואהבת לרעך כמוך. על ידי שאנחנו זוכים לתקן את שתי האהבות האלה, להתחבר עם זה, כמו שנראה מיד, על ידי זה אנחנו זוכים לראות, לגלות, אנחנו מעלים את הדעת שלנו מהגבורות הנפולות אל שורשם, אל החסדים. פירוש הדבר לראות איך בכל דבר ודבר זה רק חסדים של הקדוש ברוך הוא. אז אחת השתי עצות המרכזיות בזה, זה נקרא תיקון מידת אהבה. התיקון הראשון זה, ואהבת את השם אלוקיך. התורה אומרת לנו שיש שלוש בחינות בתיקון אהבה. אנחנו אומרים את זה מיד אחרי קריאת שמע. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, בכל נפשך ובכל מאודיך. כתוב בספרים שמשלושת המידות האלה, הקשה ביותר זה בכל מאודיך. מה זה בכל מאודיך? הגמרא אומרת, בכל מאודיך, בכל מידה ומידה, בכל מידה ובמידה שהוא מודד לך, תאהב אותו. מה זה בכל מידה ומידה שהוא מודד? הכוונה היא, בכל הנהגה והנהגה, שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו, אנחנו צריכים לאהוב אותו, בהנהגה הזאת. אבל, לכאורה, זה קשה מאוד. איך אפשר לצוות אדם על אהבה? זו שאלה יסודית מאוד. הרי אהבה זה רגש. אנחנו לא שולטים על הרגשות שלנו. הרגשות שלנו, אם היינו יכולים לאהוב כל הזמן את הקדוש ברוך הוא, ודאי שהיינו עושים את זה. הבעיה שאנחנו לא, הלב לא תמיד שומע בקולנו. פתאום הלב אוהב, לפעמים הלב שונא, לפעמים הלב פתאום כועס וכן הלאה. זה כמו רוחות שנושבות בתוכנו, נושבות בתוך הלב. אנחנו לא יכולים לשלוט על זה. איך התורה מצווה עלינו את המצווה ואהבת את השם אלוקיך, אם אני לא שולט על הדבר הזה? זו שאלה ידועה בדבר הזה. לכן כתוב בספרים הקדושים יסוד מאוד גדול. אהבת השם וגם אהבת ישראל היא קיימת בתוכנו. זה לא שאנחנו צריכים לגלות את זה משהו מבחוץ. זה קיים בתוכנו. למה אנחנו לא מרגישים את זה? כי יש מסכים על הלב שלנו שלא נותנים לאור הזה של האהבה להתגלות. ובאמת המציאות האמיתית הפנימית שלנו היא כולה אהבת השם וכולה אהבת ישראל. רק מה? המסכים מסתירים את זה. לכן העבודה ואהבת את השם אלוקיך זה לא עבודה על הרגש, זה עבודה על המסכים. נבקע את המסכים, ממילא תתגלה אהבה. לכן התורה מצווה עלינו מצווה של רגש, של אהבה. העבודה הזאת זה ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, זה בכל מקום, בכל הנהגה שאנחנו נמצאים, להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, אף על פי שלא נעים לנו בתוך המציאות הזאת. איך אפשר להתחבר? איך מתחברים עם הקדוש ברוך הוא? אומר רבנו, הדיבור והמחשבה של האדם, הם מחברים את האדם. כמו שהבעל שם טוב אמר, במקום שאדם חושב, שם הוא נמצא. פירוש הדבר, שאם האדם עכשיו עבר עליו איזה קושי מסוים, הוא עכשיו, יכול להיות שהוא בתוך הקושי, או עוד כמה, אולי בתוך הקושי לא תמיד אפשר לחשוב, אז עוד כמה דקות, עוד כמה שעות, לא משנה. אבל ברגע שחזרה המחשבה לאדם, מיד האדם צריך לחשוב, ואם אפשר להגיד את זה בפה, עוד יותר טוב, לחשוב, מעת השם היה הדבר, וזה לטובה. אפילו שאני לא מרגיש את זה כרגע בלב, אפילו שכרגע הלב לא מרגיש את הטוב שיש בזה. מישהו בא ונתן לי מכה, או מישהו עכשיו ביזה אותי, או מישהו צייר אותי באיזושהי דרך. אני לא מרגיש שזה טוב. יש לי בלב הרגשות שאם היה מותר על פי דין תורה,
היינו עושים לו את התיקון הכללי עכשיו. יש כאלה מצבים. יש כאלה מצבים שאדם רוצה לעזור, להמשיך את האור של רבנו, את האור של התיקון הכללי בעולם. אבל רבנו לא התכוון שבדרך הזאת לעשות תיקונים כללים. אבל אני מלא הקפדות. אבל עצם העובדה שאדם חושב את הדבר, ואדם מבטא את זה בשפתיים, הוא אומר, אני, אף על פי שקשה לי, אומר, אני מבין, אני מאמין, זה מתך ולטובה. הדיבור והמחשבה האלה, הם מתחילים לפקוע את המסכים. הם מתחילים לפקוע את המסך של הפירוט שיש לנו עם הקדוש ברוך הוא באותו רגע. כי בהסתרה, בצמצום, מיד האדם בפירוד מהקדוש ברוך הוא. איך זוכים לפקוע את המסך? המחשבה והדיבור מיד הם מתחילים לפקוע את ה... זה, יש כוח גדול. המחשבה של האדם ולדיבור של האדם יש כוח מאוד גדול. אנחנו לא רואים את זה. אנחנו לא מיד רואים את זה. רק אחרי זמן אפשר לראות את זה. אבל יש כוח מאוד גדול. עצם העובדה, עכשיו עברתי איזה צער, ואני חושב לרגע אחד, השם, אני בצער, אבל אני מבין שזה ממך וזה לטובה. באמת, באותו רגע, אדם פעל פעולה גדולה מאוד בדבר הזה. הוא לא רואה את זה כרגע, בדרך כלל לא רואים את זה מיד, אבל אף על פי כן, אדם פעל פעולה מאוד גדולה, בעצם העובדה שהוא חשב ואמר את הדיבור הזה. הוא בקע פה מסך. עוד כמה שעות הוא יגיד את זה עוד פעם. ולפעמים, ולא להתפעל מזה, לפעמים ברגע ניסיון, האדם לא רק שלא רואה עכשיו את הקדוש ברוך הוא, הוא גם יכול להיות שהוא ידבר שטויות האדם באותו רגע. דבר שטויות, נגד השם. למה? אבל צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא לא בא בטרוניה עם בריאותיו, אתה היית בצער, דיברת ממציאות של הצער, ברגע שקצת נרגעת, כי תמיד יש רגיעה, אחרי כל סערה יש רגיעה, ככה זה טבע העולם, יש רגיעה, חזרת לדעת, עכשיו אתה אומר שהכל לטובה, תיקנת את כל המציאות שהייתה, אפילו אם דיברת שטויות. מאיפה יש ראייה מאוד מאוד נפלאה לדבר הזה? כתוב בתהילים, ואני אמרתי בחופזי כל האדם כוזב. אומרים חז"ל, מה הכוונה של דוד המלך שהוא אמר ואני אמרתי בחופזי כל האדם כוזב? אומרים חז"ל, שדוד המלך ברח בפח, עד המקרים הוא ברח משאול, שאול עם הצבא שלו כיתר, הוא היה על גבעה דוד, זה היה ליד חברון, הוא כיתר את דוד המלך, וזה היה באמצע הלילה. דוד המלך ראה, שהוא אמר, הנה, עכשיו הוא מחכה לעלות השחר, עוד שעה וחצי, שעתיים לעלות השחר, הוא עולה והורג אותי. שאול לא התכוון להביא דוד לסנדרין. הוא אמר, הוא מוריד במלכות, מלך דן יחידי, שאול המלך, הוא אמר, והורג את דוד המלך. ודוד ידע את זה. בשעת הצער הגדולה הזאת, אומר דוד המלך, ואני אמרתי בחופזי, בשעת הבריחה שלי, כל האדם כוזב. מי זה האדם שהוא כוזב? שמואל הנביא. שמואל, שהוא היה גדול הנביאים. כל האדם כוזב. למה הוא כוזב? למה דוד אמר לא אומר? שמואל אמר לי שאני אהיה מלך, הוא משך אותי להיות מלך. הנה, עכשיו הורגים אותי. ואני אמרתי בשעת הבריחה, גם האדם, כל האדם, אפילו האדם שבדור, הצדיק הכי גדול שבדור, שמואל הנביא, גם הוא כוזב במה שהוא אמר שאני אהיה מלך. הנה, הורגים אותי ואני לא אהיה מלך. אז דוד המלך, מה שבאמת היה אחר כך, היה זמן קצר אחרי זה, שאול קיבל... הודיעו לו שפלישתים תקפו באזור בית שמש, ושאול אמר, אין זמן לחכות עכשיו לדוד, צריך ללכת להגן מפני הפלישתים, וככה דוד ניצל. הדוד המלך מעיד, בשעת הבריחה, כל כך הסתלק ממני הדעת, אני אמרתי בחופזי, אפילו שמואל הנביא, כל האדם, אפילו הוא כוזב במה שהוא אמר שאני אהיה מלך. מכאן רואים, הדבר הראשון שרואים, שהקדוש ברוך הוא לא בא בטרוניה עם בריאותיו. דוד המלך היה בשעת לחץ וצער וצמצום נפשי מאוד גדול. אז דוד המלך מודה, כן, אני אמרתי, דיברתי שטויות, חשבתי באותו רגע שטויות. באמת לא, באותו רגע איבדתי את הביטחון, את האמונה בקדוש ברוך הוא ובצדיק. דוד המלך אומר את זה. שאל אותי לפני הרבה שנים, אחד מזקני ברסלב, שאלה מאוד יפה על זה. אמר, בסדר, דוד, מבינים אותך. אנחנו יודעים, באמת, האדם בצמצום, אז הוא מדבר שטויות. אבל הוא הקשה פה קושייה נפלאה. הוא אומר, בסדר, נפלת, נכשלת. עם כל זה, למה אתה כותב את זה בתהילים? מה זה תהילים? תהילים זה שירות, תשבוכות, הודעה על הקדוש ברוך הוא. בסדר, טעית, זה בסדר, מחלו לך. לא באים אליך בטענה. אבל מה זה קשור עכשיו לתהילים? מה זה קשור לשבחים של הקדוש ברוך הוא להגיד בתהילים, ואני אמרתי בחופזי כל האדם כוזב. אז הוא אמר, תירוץ נפלא מאוד על זה.
בשעה שהאדם זוכה לחזור לעצמו, והבין שהוא טעה, גם הטעויות שלו הופכים להיות חלק מהשירות ותשבחות של הקדוש ברוך הוא. הכל עולה. אם האדם חוזר, ברגע שהאדם חוזר לקדוש ברוך הוא, מתברר למפרע שגם הטעויות, הירידות הרוחניות שלו, זה גם חלק מהנהגת הקדוש ברוך הוא, וכל מה שהשם עושה זה הכל לטובה, לכן גם הירידות הרוחניות שלנו, לעתיד לבוא אנחנו נראה איך הם עולים להיות שבחים של הקדוש ברוך הוא. ואי אפשר להבין את זה היום בעולם הזה. אבל זה מה שדוד המלך מגלה לנו. ואני אמרתי בחופזי, הטעות הזאת היא זה שיר בשבח של הקדוש ברוך הוא. מדוע? כי יש כלל גדול. ברגע שאדם, אדם טעה, ירד, עבר מה שעבר, ברוך השם, אין בדור שלנו מי שלא עובר את הדברים האלה. ברגע שאדם חוזר לקדוש ברוך הוא, מיד, זה לא שזה מוכלים לו או זה מתקן את הירידה. מסתבר שהירידה היא כולה עלייה. זה פלא גדול. זה שכל נסתר מאוד. זה דעת נסתרת מאוד. איך זה יכול להיות שהירידה גם כן תהיה עלייה? אומר רבי צדוק, הכהן מלובלין, בספר צדקת הצדיק, באות מם, אומר, ברגע שאדם חוזר לקדוש ברוך הוא, מתברר למפרע שגם הירידות הרוחניות שלו, זה גם היה רצון השם לבניית העולם והאדם עצמו, ואנחנו לא מבינים את זה, לכן לעתיד לבוא, אנחנו נראה איך שיהיה שירות ותשבחות ושכר נצחי גם מעבירות ישראל. וזה דבר שהיום אנחנו לא יכולים להבין את הדבר הזה. שהכל מתהפך להיות בעצם, הכל מתהפך לטובה. לכן רבנו אומר בליקוטי מוהר"ן, בתורה כף ב', התורה שנקראת חותם בתוך חותם. אז רבנו אומר, הוא מביא את הפסוק, ביום ההוא יבוקש עוון ישראל ואיננו. ביום ההוא לעתיד לבוא, ייגמרו התיקונים, יבוקש עוון ישראל ואיננו, אין עוונות יותר. אומר רבנו, רבנו שואל שאלה, מי יחפש את עוון ישראל? מי זה הנברא? מה זה, איזה מלאך? איזה מקטרג שעדיין רוצה לקטרג עלינו? לכן הוא מחפש עוד עוונות. אומר רבנו, בתורה כף ב', אומר רבנו, מי מחפש את עוונות ישראל? אנחנו בעצמנו נחפש את העוונות שלנו. למה? למה שנחפש? אומר רבנו ככה, אומר שלעתיד לבוא יתברר איזה תורה ואיזה הערות רוחניות, אורות רוחניים עצומים ונוראים נעשו מעבירות ישראל. כשנראה את זה, יגידו לנו בבית דין של מעלה, זהו, אין יותר עבירות. אז אנחנו נגיד להם, ככה רבנו מסביר, אנחנו נגיד לבית דין של מעלה, חכו רגע, אנחנו הולכים לחפש, אולי יש לנו עוד עוון, אולי יש איזו עבירה שלא שמתם לב, בשביל מה? לגלות עוד תורה. אבל רבנו אומר, והפסוק אומר, ואיננו, זהו, יגידו, כבר אין יותר עוונות. נגמר הדבר הזה. כל זה, רבנו מפרש את זה בתורה כף ב'. אז שם, באותו מקום, רבנו אומר, והמכשלה הזאת תחת ידיך, מה זה המכשלה? אלו דברי תורה שאין אדם עומד עליהם, אלא אם כן נכשל בהם. מסביר, רבנו אומר דבר פה מאוד מאוד עמוק. הוא אומר, יש דברי תורה שאי אפשר לגלות אותם, אלא אם כן אדם נכשל, עובר כישלון, ואז הכישלון מגלה לו דברי תורה. כל זה כמובן דברים נעלמים מאוד, הדברים האלה. לעניין שלנו זה, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, בכל נפשך ובכל מאודיך. בכל מידה ומידה, בכל מקום, תמיד צריך לחפש את העצה, את הדרך, איך אנחנו זוכים להתחבר עם אהבת השם שיש באותו מקום. אם לא, אנחנו לא יכולים כרגע, הלב נמצא בהסתרה, בכבדות, בצמצום, מיד להגיד, להגיד לקדוש ברוך הוא, קשה לי להרגיש את החסד שלך, את האהבה שלך, אבל אני מאמין באמונה שלמה שזה ככה. עצם הדיבור עצמו הוא בוקע, הוא בוקע. וזה, רבנו מגלה לנו פה דבר עמוק ונפלא מאוד. רבנו אומר, כל העולם היום מחפשים בעצם דבר אחד, כל העולם, בכל שמחה, עושר, מנוחת הנפש. איפה מקבלים את הדבר הזה? זה הסחורה הכי יקרה היום. זה, לכן כל מי שהוא פסיכולוג והוא יודע להקשיב לאנשים, אז יש לו עבודה משמונה בבוקר עד 12 בלילה. פסיכולוגים, פסיכיאטרים, קאוצ'ינגים, כל מיני, רק אנשים, רק תן לי, כל העולם מחפש איך זוכים להגיע לשמחה. רבנו אומר, השורש של השמחה זה כשאדם זוכה להתחבר בדעת עם מידת החסד. ולהתחבר בדעת עם מידת החסד זה להבין
שהגבורות הנפולות זה בעצם כולם חסדים. זה היסוד הראשון. זה נקרא, בזה אנחנו מקיימים את המצווה ואהבת את השם אלוקיך. הנקודה השנייה, שזה אנחנו רואים, שהחז"ל מגלים לנו, שזה שורש נורא מאוד בכל עניין של חורבן בית המקדש. זה אהבת, השנאת חינם. התורה מלמדת אותנו ואהבת לרעך כמוך. מה זה ואהבת לרעך כמוך? אהבת חינם. אבל בית המקדש נחרב על שנאת חינם. לתקן את חורבן בית המקדש זה לתקן את העניין של שנאת חינם. אבל חז"ל אומרים, כנגד השנאת חינם זה אהבת חינם. צריך להבין, עוד לפני שנראה איך מגיעים לזה. סתם כך, מה זה אהבת חינם? מה המשמעות של המילים האלה להגיד אהבת חינם? אני אוהב אותו גם שהוא לא שילם לי על הדבר הזה, גם שהוא לא עשה לי טובה. באמת, בפשטות כן, זה באמת כך. אבל בעומק הדבר, אהבת חינם זה לגלות את האהבה שנמצאת בתוכנו מצד הבריאה. פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא ברא אותנו, את נשמות ישראל, וכתוב בספרים הקדושים, שנשמות ישראל זה בעצם נשמה אחת. רק בירידה, בירידה בעולמות היא מתחלקת לנשמות נשמות, ניצוצות של נשמות וכן הלאה. אבל בשורש הבריאה, אהבה שקיימת בתוכנו, זה לא האהבה שבעצם תלויה בנו או באיזשהו מעשה. זה אהבה שקיימת מצד בריאת הבריאה, שהקדוש ברוך הוא ברא אותנו. הוא ברא אותנו עם חיבור כל כך עצום ונורא, שאין כזה דבר בכל הבריאה. אין אחדות כזאת בכל הבריאה כמו שיש אחדות של נשמות ישראל. זה נקרא אהבת חינם. אהבת חינם זה אהבה שקיבלנו אותה בחינם מצד הבריאה, היא קיימת בתוכנו. אנחנו צריכים רק לגלות את האהבה הזאת. כשהאהבה הזאת מתגלית בלב האדם, אז קל בעיני האדם לקבל על עצמו כל יום 100 מיטות רק בשביל להציל יהודי, או לעזור ליהודי. איפה אנחנו רואים את זה? משה רבנו. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, אחרי חטא העגל, אני כבר התחלתי להתעייף מהעם הזה. בוא אני אעשה איתך משה, בוא נעשה איתך הסכם. בוא, אני אשמיד אותם, מגיע להם על חטא העגל, ואני אוציא את כל עם ישראל ממך. אתה תהיה אבי האומה. מה אמר לו משה רבנו? משה רבנו אמר לו, מוטב ימותו 100 כמשה ולא תיפול שערה אחת מישראל. משה רבנו לא מדבר סתם. זה לא, אנחנו הרבה פעמים אומרים לשון של מליצה ולא בדיוק חיים את זה. משה רבנו כל דיבור שלו, זה האמת לאמיתה. משה רבנו אומר, מוטב ימותו 100 כמשה ולא תיפול שערה כישראל, זה הכוונה שהוא ממש הרזיק במקום הזה. הסוד של הצדיקים האמיתיים, בפרט משה רבנו, שהשורשי, הנשמות מתגלים בתוכם, השורש של הנשמה שלו מתגלה, זה הוא הסיר את הלבושים, את ההסתרה, ואז מתגלה גודל האהבה. וצריך לדעת, אהבת ישראל שקיימת בתוכנו, היא כל כך עצומה שקל בעיני האדם למסור את הנפש שלו ולקבל על עצמו איסורים למען מישהו אחר, ברגע שזה מתגלה הדבר הזה. סיפר לי, אחד הצדיקים שבדור, האדמו"ר מפוריסוב, סיפר לי, הוא הכיר יהודי שהיה אחד מהלמד ו' צדיקים, קראו לו, יצא עליו ספר, הספר נקרא אברהם עבד השם. הספר, היהודי הזה קראו לו רב אברום אהרונוביץ'. הוא היה אחד מהלמד ו' צדיקים, צדיק מאוד גדול. יש בספר, מסופר עליו סיפורים מופלאים מאוד. סיפר לי האדמו"ר מפוריסוב, הוא היה מאוד מיודד איתו, הוא היה ידיד מאוד טוב שלו. הוא סיפר שכשהוא היה קצת מבוגר, הרב אברום היה קצת מבוגר, הוא היה חולה והשפזו אותו בבית חולים. כשהוא היה שם מאושפז בבית חולים, הגיע לשם בחור צעיר בן 28, הרופאים גילו לו נמק ברגל. בחור צעיר, מגלים לו, אין מה לעשות, חייבים לקרות את הרגל. כמובן, היה צער מאוד גדול, המשפחה, הבחור, היו בצער מאוד גדול, כל החיים לפניו. עכשיו לעבור כזה דבר, זה דבר נורא. אחרי כמה ימים ראו ממש נס רפואי. הנמק התחיל לעבור מהבחור, התחיל להתרפות מהנמק. ממש פלא גדול, זה דבר שאי אפשר להתרפות בו. הפלא היותר גדול, שפתאום ראו שלרב אברום יש נמק ברגל. ובאמת קרתו לו את הרגל, לרב אברום. פלא, אף אחד לא הבין את זה. אז
אז, אבל התלמידים של רב אברום, הם היו איתו כל הזמן. הם הבינו שזה לא, לא, זה לא, לא במקרה זה קרה. אמרו לו, רב אברום, מה עשית? אמר להם בתמימות, הוא אמר להם, תראו, אני יהודי כבר למעלה מגיל 70. פה מדובר בבחור צעיר בן 28. אני כבר לא צריך כל כך את הרגליים. לא, זה לא, כמה זמן יש להיות פה? אני לא צריך את הרגל. הבחור הזה מסכן, הוא את כל החיים לפניו. אמרתי לקדוש ברוך הוא, תביא לי את הנמק. קח את זה ממנו, תביא לי את זה. רצון ירב יעשה, הקדוש ברוך הוא שמע את תפילתו. אז זה את הסיפור הזה שמעתי מהאדמו"ר מפורסוב, אבא עקיבא, שהוא מכיר את הסיפור הזה אישית. הוא היה מאוד בידידות איתו, עם רב אברום. זה אצל הצדיק, למסור את הנפש בשביל השני, זה דבר פשוט, זה המציאות הפשוטה של האדם היהודי. אנחנו יכולים לראות את זה, יכולים לראות, זה טבוע בתוכנו מאוד. מתי רואים? כתוב, חז"ל אומרים שבשעת לחץ, בשעת צרה, הרבה פעמים קורה שהפנימיות של הנשמה מתגלית. אני חושב שאפשר להגיד את זה בפשטות, שאני לא יודע אם יש והיה אי פעם בעולם צבא כזה של מסירות נפש כל כך אחד על השני. רואים, בזמן הניסיון, בזמן הקושי, אנשים מוכנים להקריב את החיים שלהם למען החברים שלהם, שזה דבר כמעט דבר לא מובן, אף אחד לא מבין את זה. אין כזה דבר בעולם. כמו כל זה השורש של אהבת חינם. זה האהבה שמצד הבריאה כל כך קיימת בתוכנו, האהבה הזאת, שהאדם מוכן למסור את כל חייו בעצם למען השני. איך זוכים לגלות את זה? איך אנחנו זוכים, זה המציאות. אבל אנחנו רחוקים, יש לנו הסתרה גדולה מאוד על הדבר הזה. איך אנחנו זוכים להאיר בתוכנו את אהבת חינם? וחז"ל אומרים, עיקר תיקון בית המקדש, אמרנו קודם, אהבת השם. אבל על פי חז"ל רואים שאהבת ישראל זה גורם יותר חזק בתיקון כל עניין הגלות אפילו מאהבת השם. עניין של אהבת ישראל. עד כל כך הקדוש ברוך הוא מקפיד על הדבר הזה, כי בכל הקדוש ברוך הוא אומר, אני מוכל על האהבה שלי, אבל אני לא מוכל על האהבה שלכם. לכן, חורבן בית המקדש, לא כתוב שהוא בא על משהו שקשור לקדוש ברוך הוא, לא על עבירות, על שנאת חינם, מה שהיה בינינו. איך הלכה למעשה אנחנו יכולים לתקן, להאיר בתוכנו את אהבת חינם? אנחנו מאמינים בזה, רוצים בזה, אבל איך זוכים לזה? איך זוכים להאיר את זה בתוכנו? אתם בליקוטי הלכות, דרך נפלאה מאוד בדבר הזה. אומר שאהבת חינם מתגלית כפי העבודה שיש לנו בלימוד זכות אחד על השני. ככל שאדם זוכה יותר ללכת בדרך של לימוד זכות, כך האדם זוכה שהאהבה האמיתית, האהבה שנמצאת בתוכנו, הולכת ומתגלית בתוכנו. וזה נקרא לימוד זכות, זה נקרא עין טובה. תלמידיו של בלעם, זה כתוב שם, העמידה הראשונה של בלעם ותלמידיו, עין הרע. העמידה הראשונה שפרקי אבות מציין באברהם אבינו ובתלמידיו של אברהם אבינו, עין טובה. מה זה עין טובה ומה זה עין הרע? הלכה למעשה. כשאנחנו רוצים להבין הלכה למעשה, מה זה עין טובה ועין הרע? עין טובה זה לימוד זכות. עין רעה זה קינה וכתרוג. זה השתי הבחינות. וזה רואים דבר פלא, שפרקי אבות שמציינים את זה לעומת זה, אברהם לעומת בלעם, מציינים כמה מידות, מה המידה הראשונה שמציינים? עין טובה, עין רעה. ההתחלה של כל תיקון המידות בין אדם לחברו זה עין טובה, זה לימוד זכות. אבל אנחנו צריכים להבין מה הכוונה, מה זה לימוד זכות? מה הכוונה ללמד זכות? אדם, אם מלמדים זכות זה על אדם שעושה משהו לא בסדר. אם הוא עושה בסדר, לא צריך ללמד עליו זכות, הוא בסדר, הכל בסדר. כל העניין של לימוד זכות זה כשאדם לא מתנהג בסדר. אז אתה צריך להבין מהו לימוד זכות. אם זה לא לימוד זכות אמיתי, זה לא מתקן וזה לא עולה. צריך לימוד זכות אמיתי. אם אנחנו רואים אדם שעושה משהו לא בסדר, נניח הוא גונב, מרביץ, פוגע בשני, להגיד שגניבה זה לא דבר כל כך נורא, זה לא אמת. זה לא נקרא לימוד זכות. גניבה זה דבר לא, זה שלילי ביותר. לפגוע בשני, להרביץ לשני, זה דבר שלילי ביותר. זה, אנחנו לא יכולים להגיד על המעשה עצמו שהוא לא כל כך נורא. זה לא נקרא לימוד זכות. לימוד זכות זה עניין אחר. יש שתי
שתי דרכים, שתי נקודות בלימוד זכות. האחד, הדבר הראשון זה תמיד להתבונן, זה להתבונן, נכון, פלוני התנהג פה לא בסדר, גנב, חן הלאה, אולי הרביץ, לא משנה, התנהג לא בסדר. אבל אנחנו צריכים לראות איך שהוא לא כל כך אשם בזה שהוא הגיע למצב הזה. כי באמת, באמת, אם אנחנו נתחיל להתבונן בתוך מה שהעיניים שלנו יכולות לראות, ועוד מעט נראה שיש גם דברים שאנחנו לא יכולים לראות, אבל אם נתבונן בעיניים שלנו, ונראה עכשיו, יהודי מתנהג לא בסדר. בוא תתחיל לברות, תתחיל לבדוק איפה הוא נולד, איך הוא גדל, מה עבר עליו, איזה חינוך הוא קיבל, פתאום אתה תראה שבעצם אתה, זה שהוא הגיע למקום הזה, תתחיל לפקוט יחד איתו שהוא הגיע למקום הזה, כי אתה תראה שהוא לא אשם. כל כך הרבה דברים, כל כך הרבה דברים עברו עליו ודחפו אותו בעצם אל המקום הזה ואל המציאות הזאת, שבזה אנחנו לא באים לדון כמה הנסיבות דחפו אותו לזה, כמה יש לו בחירה. זה לא משנה, 80% נסיבות, 20% הוא אשם. זה לא העניין שלנו. המשפט הוא לקדוש ברוך הוא, המשפט לאלוקי יעקב, זה לא המשפט שלנו. חז"ל לא אמרו לנו שאנחנו צריכים להיות שופטים. מה חז"ל אמרו לנו? לעולם הבאת דיין כל אדם לכף זכות. העבודה שלנו זה לדון לכף זכות, זה לא לשפוט. מה אכפת לך אם 80% באמת, 80% באמת הוא לא כל כך אשם, ב-20% הוא אשם. הקדוש ברוך הוא יש לו, הקדוש ברוך הוא דיין והדין שלו זה דין אמת, זה העניין שלו, זה לא העניין שלנו. חז"ל מגלים לנו, העבודה שלנו זה לראות את הנקודת זכות שיש באדם. אז לכן הדבר הראשון בלימוד זכות זה לראות כמה שאדם לא כל כך אשם, או אפילו לפעמים אפשר לראות שהוא בכלל לא אשם, בדבר הזה שבמציאות שבה הוא נמצא. בדור שלנו באופן יחסי זה מאוד קל לראות את זה. זה אחד, זה מעלה של הדור שלנו. כל אחד יודע בנפשו, יודע לחברים שלו, איפה הוא גדל, איך הוא גדל, מה עבר עליו, מה עבר עליו, איזה ניסיונות, איזה קשיים. היום ילד בן 3, בבית טוב הכוונה, איפה הוא? בדרך כלל, בבתים טובים, לא כולם בתים טובים, אבל בבית טוב. כבר מלמדים אותו את ערכי החיים, את מה הערך היסודי של החיים, אחד הערכים הגדולים ביותר של החיים, בתרבות שלנו, כל המרבה בתאוות, הרי זה משובח. זה, אתה מפסיד את תכלית בריאת העולם, אם אתה לא תנצל את כל התאוות של העולם הזה. זה כמעט כל אחד סופג את זה היום, מישהו פעם אמר לי, זה כבר במולקולות של, של המטרנה כבר יש את זה. תאוות, מידות, שיגונות של העולם הזה. לא, אתה רואה בן אדם עכשיו בגיל, התרגל לזה. 15, 20, 30 שנה, לא משנה. מה, ברגע אחד אדם יכול לצאת מכל המציאות שכמעט הזריקו לו לתוך אדם מולקולות של תאוות ושל שיגעונות. זה לא סוד בדור שלנו. לראות את זה, מי שסיפר לי לפני כמה ימים, הוא חזר מתבודדות, הוא שאל אותי אם זה היה בסדר. הוא אומר לי, אני אמרתי לקדוש ברוך הוא, האמת שאני בכלל לא מבין איזה טענה יש לך לדור הזה. יש פה מישהו בכלל ששולט על עצמו, מישהו בכלל עושה פה עבירות. הוא אמר לו, תראה לי. כתוב שיש מזיד, יש אפיקורס. צריך לדעת, מזיד ואפיקורס זה מדרגות רוחניות גבוהות, אין בדור שלנו. בדור שלנו אדם לא יכול להיות מזיד. זה רוחות של שיגעון שתוקפות את האדם. איך אדם בכלל יכול להיות להיקרות מזיד בדור הזה? מזיד זה אחד יודע, יש פה עבירה, זה לא רצון השם, אני הולך לעשות את זה. מישהו בכלל חושב את הדברים האלה? בא איזה רוח של שיגעון על האדם, עיף אותו לאיזשהו מקום, זה נקרא ש... שאדם מזיד, בפשטות כל הדור בכלל אנוס. תגיד, אם אתה רוצה להחמיר, אז אולי יש שוגג. זה גם כן, זה גם כן ספק גדול מאוד, הדבר הזה. זה כל כך הרבה, זה לראות את הנקודה הזאת, איך שאדם, אנחנו יכולים לראות את זה בפשטות. בפשטות, אדם לא כל כך אשם במציאות שבה הוא נמצא. זה דבר אחד. וזה אומר פרי הארץ, זה מה שהעיניים שלנו רואות. ומה שהעיניים שלנו לא רואות, שאנחנו לא יודעים שבאמת באמת לדון אדם, להבין באמת את המציאות של האדם, אומר, מפרי הארץ מביא את זה, זה למעשה כתוב ברבנו ארי, בשאר הגלגולים. אתה צריך להבין איפה שורש האדם באדם הראשון. מישהו מבין בכלל מה זה שורש האדם באדם הראשון? זה עצמו אנחנו לא מבינים. ומה העבודה שלו והתיקון שלו. ואם תדע
את כל השורשים של האדם, תדע את כל הגלגולים שלו וכל מה שעבר עליו, אז מותר לך לדון את האדם הזה. מי יודע כזה דבר? מי יכול לדעת כזה דבר? אומר הפרי הארץ, בפרשת שופטים, בלשון הזאת, אומר ככה, ואם תראה אדם בעל עבירות, ככה הוא אומר, ונמצא ממש בתוך התומה, אומר פרי הארץ, אומר, גם תיזהר מאוד מאוד לדון אותו לקף חובה. מדוע? כי אתה לא יודע, אומר, אתה לא יודע אם לא הקדוש ברוך הוא שלח אותו למקום הזה, מדוע ישלח אותו הקדוש ברוך הוא? אומר פרי הארץ, ויש בזה סוד, שהקדוש ברוך הוא חפץ בהתגלות אלוקותו ומלכותו במקום הקליפות, לכן שלח אנשים למקום הזה, שלח נשמות למקום הזה, שיום אחד הם יקומו ויגידו, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. ובזה הם בעצם עושים כזה תיקון, שאין לנו שום הבנה והשגה בדבר הזה. לכן אומר פרי הארץ, עד כמה צריך להיזהר מלדון את האדם, אומר ככה, בלשון הזאת הוא אומר, ודע שאם הקדוש ברוך הוא היה מוריד למקום הזה, צדיק גמור היה עושה פי אלף עבירות ממנו. עד כמה זה, הדבר הזה חזק מאוד. כמובן שכל זה, אנחנו לא אומרים חלילה, להתיר לנו עניין של עבירות. כל זה זה לראות, לקבל את העין הטובה, את הלימוד זכות על נשמות ישראל. אתה יודע מה, אתה יודע מה הבן אדם הזה עבר, מה עובר עליו, מה קורה בתוכו. תדע לך, ברגע אחד, פתאום אתה יכול ברגע אחד, אתה תראה אותו פה, זה כמו, רבנו אומר, העולם זה כמו סביבון, כמו גלגל ענק, למטה, למעלה, ברגע אחד הוא יעלה למעלה. אתה לא יכול לדעת את זה. לכן, העניין של עין טובה ולימוד זכות, זה, הנקודה הראשונה זה, לראות שעדיין, שיש הרבה הרבה נסיבות, הרבה אונס במציאות של העולם. זה נקודה אחת. נקודה שנייה, אומר רבנו, אתה רואה עכשיו בן אדם לא מתנהג בסדר. בסדר. 80% מההתנהגות שלו לא בסדר. אבל יש איזה 20% שהוא כן בסדר? טוב, אם הוא בעייתי ביותר, 1%, נקודה אחת שהוא בסדר, אפשר למצוא בו? אין יהודי. אין יהודי שאי אפשר למצוא בו לפחות דבר אחד, וברוב האנשים יותר מדבר אחד, שהוא טוב. תתבונן במחשבה, תגיד, נכון, א', ב', ג', ד', הוא לא בסדר, אבל יש לו נקודה טובה, אני רואה שיש בו נקודה טובה. לכאורה, בסדר, עשינו את זה. בשביל מה עשינו את זה? אומר רבנו, כך, רבנו אומר, סוד וחידוש מאוד מאוד גדול בתורה רשפי ב', על העניין הזה. דבר ראשון, אתה בעצמך קנית, התחלת לגלות בתוכך את העניין של אהבת ישראל, את אהבת חינם. אתה מתקן את השנאת חינם. בעין טובה, בלימוד זכות, ובלראות נקודות ביהודי, תדע לך, זה השורש של התיקון של שנאת חינם. זה הנקודה הראשונה. הדבר השני, רבנו אומר, דבר נפלא מאוד. אומר, הרי ידוע, כל יהודי הוא נשמה אלוקית, הוא חלק אלוקה ממעל. אבל הקדוש ברוך הוא הלביש את הנשמה האלוקית בתוך נפש בהמית. הוריד אותנו לעולם הזה, לתוך גוף. האם אדם עושה דברים לא טובים, זה מכיוון שהנפש הבהמית התגברה על הנשמה האלוקית. לכן, זה דוחף אותו עכשיו למקומות לא טובים. אומר רבנו, על ידי שאנחנו נלמד זכות, זאת אומרת, נראה שהוא לא כל כך השם, ונמצא בו נקודות טובות באדם הזה, שעדיין בהם הוא טוב, אומר רבנו חידוש עצום. אומר, על ידי ההסתכלות הזאת, אנחנו מתחילים לעורר את הנשמה האלוקית שיש באדם הזה. ויום אחד האדם הזה יחזור בתשובה, ואתה לא תדע שאולי אתה בעצמך החזרת אותו בתשובה, אתה לא מכיר אותו. אפילו אולי שמעת עליו, רק ראית אותו מרחוק. אבל מה? אמרת, תראה, הבן אדם הזה, לא, ההתנהגות לא בסדר. אתה יודע מה? אני רואה שבאמת יש הרבה, אני יכול מאוד להבין איך הוא הגיע לשם. אני לא יודע, היו מעמידים אותי בניסיונות האלה. אני לא יודע אם אני לא הייתי עומד, אם אני הייתי, יכול להיות שהייתי יותר גרוע ממנו. אתה מבין אותו. אחר כך אתה אומר, אבל בדבר אחר גם, תראה, הוא לא בסדר. אתה צודק, באלף, בית, ג', ד', הוא לא בסדר. אבל תראה, יש איזה נקודה. הוא כן בסדר בדבר הזה. אומר רבנו, תדע לך, היהודי הזה יחזור בתשובה על ידי העין טובה. עצם העובדה שלימדנו עליו זכות, מדוע? כי זה מעורר את הנשמה האלוקית שבתוכו. זה עד כמה אנחנו, הנשמות שלנו קשורות אחת עם השנייה. כי כל ישראל ערבים זה לזה. כשאנחנו מסתכלים בעין טובה על השני,
מעוררים את הנשמה האלוקית שבתוכו, ויום אחד רק מכוח זה הוא יכול לחזור בתשובה. אדם, על זה, על היסוד הזה, אומר רבי צדוק הכהן, אומר חידוש עצום. הוא מביא, זה שאלה בגמרא, הוא דן באיזה שאלה בגמרא במסכת יומא, אומר שם למסקנה, אומר, משיח יחזיר את כל העולם בתשובה. אומר רבי צדוק, איך הוא יחזיר את כל העולם בתשובה? אומר, למשיח, צדקנו, יש כזה עין טובה, כזה לימוד זכות על כל יהודי, שהוא יראה איך כל יהודי, בעצם כל המהות הפנימית שלו היא טובה, וזה התלבשות של כל מיני בחינות של היצר הרע, והוא יוכל כזה לימוד זכות יהיה לו על כל יהודי, אומר רבי צדוק, ועל ידי העין הזאת, על ידי ההסתכלות הזאת, הוא יחזיר את כל עם ישראל בתשובה. ככה תהיה הגאולה. פתאום כולם יתחילו לרוץ אחרי השם. ומאיפה זה בא? מעין טובה של משיח צדקנו. לכן, עכשיו, זה הימים האלה, זה נקרא סוד תיקון הראייה. בברסלב תמיד היו אומרים ששמירת עיניים זה בשתי בחינות. א', כפשוטו, צריך לשמור את העיניים, לא לראות דברים שמבלבלים את הדעת שלנו. אבל יש עוד שמירת עיניים, לשמור את העין מעין הרע. להסתכל על השני בעין טובה, בלימוד זכות, בלמצוא בו נקודות טובות. על ידי זה, רבנו אומר, ובאמת אתה מעלה אותו מכף חובה לכף זכות. מה זה מעלה אותו מכף חובה לכף זכות? בזכות זה שאתה הסתכלת עליו בצורה כזאת, הוא יחזור בתשובה. פתאום הוא יתחיל להתעורר, הכל לא ישתנה. שבוע שעבר סיפרו לי שיאיר לפיד, אז תפסו אותו, שמעתם בטח, במצב מאוד מביך איך שתפסו אותו. אז ביקשתי מישהו שיראה לי את הסרטון הזה. את הסרטון המביך הזה, תפסו אותו במצב מאוד מביך. היי רפיד, בכותל, עם תלית, מתפלל, ומדבר עם, מדבר עם האבנים, מדבר עם הקדוש ברוך הוא בכותל. אבל אחר כך הוא אמר, פתאום הוא סיפר על הבר מצווה שאבא שלו, את הבר מצווה שעשו לאבא שלו. באמת זה לא סיפור פשוט. זה היה במרטפים של הגטו. אז הוא אומר, כך הוא אמר, הוא אומר, ואני לא יודע אם הייתה בר מצווה כזאת יהודית מעולם. זה לא פשוט, זה הנשמה שלו מתחילה להתעורר, מתחילה להתעורר ברצונות, בכיסופים, פתאום היה חשוב לו הנקודה היהודית. זה צריך לדעת שכל התעוררות כזאת, כל התעוררות כזאת אי אפשר לדעת מה היא תלך ותוליד, בפרט עכשיו. אז זה על ידי הלימוד זכות, העין טובה, בזה אנחנו מתקנים את השנאת חינם, זוכים להעיר בתוכנו את הנקודה של אהבת חינם, וזה כל העניין של הגאולה. כל העניין של הגאולה זה לתקן את השנאת חינם, את ההקפדה, את הכעס. אבל כמו שאמרנו, היסוד הראשון זה לראות את האונס הגדול שנשמות ישראל נמצאים. היצר הרע היום כפשוטו אונס את נשמות ישראל. אם באמת צריך מישהו לתבוע, אם הקדוש ברוך הוא רוצה... בכל אופן, הוא ברא את העולם במידת הדין. אנחנו מקבלים, נכון, יש מידת הדין, צריך להביא אותו למידת הדין ולשפוט אותו. לא אותנו לשפוט, אנחנו אנוסים. מה אנחנו אשמים בכל זה? זה נגיד לסיום, נקודה בדבר הזה, שאומר, הבני שכר, אומר איזה חידוש נפלא מאוד על כל המהלך הזה. אמרנו קודם שהמזל של חודש אב זה אריה. וצריך לתקן את האריה התחתון, שזה הגבורות הנפולות, להעלות אותו להרישה במרכבה, שזה שורש חסדים. אז כמו שאמרנו, עוד רמז בדבר זה תיקון הראייה. הראייה זה אותיות ראייה. צריך לתקן את הראייה, על ידי זה אנחנו מעלים, שזה אהבת ישראל. אומר הבני שכר, כל החודש זה, הוא מיוחד לתיקון הזה. אבל בפרט תשעת הימים, שמראש חודש אב עד תשעה באב. איכן אנחנו מוצאים את זה? איפה אנחנו רואים רמז לדבר הזה? אומר הבני שכר, בכל יום, בכל יממה יש כידוע 24 שעות. כמה שעות יש לנו בתשעה ימים? 24 כפול 9. כמה זה יוצא? 24 כפול 9. מי שרוצה לתקן את השיעורי מתמטיקה, חשבון שהוא לא הקשיב, אז שעשה את החשבון. כמה? 216. בדיוק, 216. שימו לב. מספר השעות שיש בתשעת הימים זה בדיוק 216. מה זה המניין של 216? אריה וגבורה. זה בדיוק תיקון האריה, זה הרמז. כל שעה בתשעת הימים אנחנו מתקנים את העניין של הגבורות. אבל, מוסיף בזה, אבני שכר ואומר עוד חידוש בדבר הזה.
אומר הבני שכר, כתוב במגילת איכה, שאנחנו קוראים אותה בתשעה באב, כתוב, יש פסוק, והיית לנו כדוב עורב וכארי במסתרים. אז במגילה מזכירים את עניין, את העניין של האריה. איך אנחנו קוראים את זה? שהבעל קורא, איך הוא קורא? והיית לנו כארי במסתרים. אבל אם נסתכל בתוך המגילה, לא כתוב ארי. מה כתוב? אריה. הכתיב הוא אריה, והקרי, מה שאנחנו אומרים, זה ארי. לכאורה, אם כתוב במגילה, כל המגילות, זה 24 כתבי הקודש, זה הכל נאמר בנבואה, ברוח הקודש. אז למה יש הבדל בין הכתיב לבין הקרי? למה צריך להיות הבדל? אם כתוב אריה, נקרא אריה. לא, יש אם למקרא, זאת אומרת, כך קיבלנו לקרוא את מגילת, את מגילת איכה, לקרוא כארי במסתרים, לא כאריה. לכתוב אריה, אבל לקרוא ארי. אומר, הוא מסביר הבני שכר, הוא מביא את היסוד הזה, זו נקודה מאוד עמוקה, ועדת השם, אחד השיעורים, נדבר על זה קצת, נרחיב בזה. אומר הבני שכר, בשם הרמה מפנו. הרמה מפנו היה אחד מגדולי המקובלים באיטליה, והוא כותב שיש סוד מאוד גדול, שיש הבדל בין הקריאה לכתיבה. יש בזה סוד מאוד גדול. מסביר, הרמה מפנו, מסביר שיש דברים שאי אפשר עדיין לגלות אותם בעולם, ועל כן הם אמת, אבל אי אפשר לגלות אותם בעולם. אנחנו, התורה, כל התנ"ך, נרמז בזה שהכתוב הוא לפי האמת, והקריאה זה לפי מה שמותר לנו לגלות. לכן אפשר לראות את זה, הדוגמה הבולטת ביותר לזה, זה בשם השם. אנחנו כותבים שם הוויה, י' כ' ו' כ'. מה אנחנו קוראים? שם עדנות. ודאי שיש לזה סיבות מאוד עמוקות שאנחנו אומרים, שאנחנו כותבים שם הוויה ואומרים שם עדנות. כי שם הוויה זה עצם האמת. אבל האמת הזאת עוד לא יכולה להתגלות, רק יכולה להתגלות במדרגה שנקראת שם עדנות. אז כך גם זה בסוד האריה והארי. האי האחרונה של האריה עדיין צריך להסתיר אותה. היא עדיין נעלמת. העבודה שלנו זה לגלות את האי האחרונה הזאתי, שנגלה את האי האחרונה הזאת יבוא הגאולה השלמה. מה זה האי האחרונה? אמרנו שאריה גימטריה זה 216. זאת אומרת שחסר לנו החמש שעות האחרונות. האי האחרונה מרמזת על החמש שעות האחרונות של תשעת הימים. מתי זה החמש שעות האחרונות של תשעת הימים? אחרי חסות היום של תשעה באב. מה קורה אז? כתוב בירושלמי שאז נולד משיח בן דוד. מכיוון שמשיח בן דוד עדיין לא התגלה לנו בשלמות, לכן אנחנו מרמזים במגילה, והיית לנו כארי במסתרים. עוד לא יכולים להגיד אריה. ברגע שהתגלה לנו משיח צדקנו, אז אנחנו כבר נגיד אריה ולא ארי. כי אז התגלה האי האחרונה, שזה החמש שעות האחרונות של תשעת הימים, ואז התגלה משיח בן דוד והגל את העולם. לכן יש לנו עבודה בזה. העבודה שלנו בזה זה לגלות את המשיח. אנחנו צריכים לחפש את המשיח. יש עבודה לחפש את המשיח, כי עכשיו הוא נעלם. וזה הרמז שלא אומרים את האי האחרונה, שנעלם המשיח. אנחנו צריכים לחפש את המשיח. אז השאלה היא, באמת, כולם מחפשים את המשיח. כל אחד יש לו את הדרכים שלו. יש כאלה שיש ויכוחים גדולים. האם המשיח הוא ספרדי, אשכנזי, הוא חסיד סאטמר, ויז'ניץ, אולי הוא ליטאי, אולי דתי-לאומי, אולי הוא בכלל חילוני, אי אפשר לדעת. מי שיודע, יש כאלה שואלים מה הגובה שלו, אם יש לו עיניים ירוקות, עיניים כחולות. צריך לדעת שזה בכלל לא הנקודה של חיפוש המשיח. זה כזה, אם אפשר בתור ככה להרגיע את הלב, ככה שיחות כאלה, כאלה מילתא דבדיחותא, אז שואלים איפה המשיח גר, מה, אם הוא ספרדי או אשכנזי. באמת, העבודה של חיפוש המשיח, זה הרבה כתוב בספרים. זה לחפש את רוחו של משיח, את הדעת של המשיח. זה נקרא לחפש את המשיח. זה לחפש, התגלה לנו משיח צדקנו. מה הוא יגיד לנו? זה לחפש את התורה שלו, את הדעת שלו, את העצות שהוא יגלה לנו. איך אנחנו יכולים לעשות את זה? למעשה, ברוך השם, קיבלנו מתנה. רבנו אומר, בחיי מוהר"ן, יש שיחה ידועה, שרבנו אומר, ביני ובין משיח אין חילוק. אלא שלמשיח יקשיבו, ועליי עדיין יש את ההסתרה, זה כל ההסתרה של, שיש על, על הצדיק, על רבנו. לכן, כשאנחנו מחפשים את הדעת של רבנו, את העצות של רבנו, לקיים אותם,
הלכה למעשה, בזה אנחנו מקיימים בעצם את העניין של חיפוש משיח. זה לחפש מה, איך להסתכל על העולם, איך להסתכל על עצמנו, על אחרים. מהם העצות של הצדיק, זה נקרא, ויבקשו את השם אלוקיהם ודוד מלכם. זה הכוונה, זה, הפסוק מגלה לנו על העניין של חיפוש משיח, משיח בן דוד. זה מצווה גדולה מאוד. הלכה למעשה לקיים את זה, זה לחפש את הצדיק. לחפש את הצדיק, אנחנו יודעים, רבנו חי, כך וכך, באומן, נכון, ברוך השם שאנחנו יודעים את זה, ברוך השם שאנחנו נוסעים, אבל צריך לחפש כל ימי חיינו, זה את הדעת של הצדיק, ואיך אנחנו משיבים את הדעת של הצדיק אל הלב, איך אנחנו זוכים לחיות בתוכנו את הדעת של הצדיק, בזה אנחנו מתקנים את האי האחרונה, זה סוד, זה הסוד של האי האחרונה של האריה, ברגע, ככל שמתגלה, עניין רבנו בעולם, כך מתגלה רוחו של משיח בעולם, בעזרת השם נזכה לגאולה ברחמים חסדים. ברוך השם, כמו שאנחנו... רק שש קופסאות יש? שישה קופסאות. לא, שש. רק שנייה אחת. כל מי שיכול, יש שש קופסאות, אז כל מי שיכול לעזור בזה, תבוא עליו הברכה. כי... רוצה להגיד... שהשבוע שמעתי מהרב שלום, שהוא אמר, הרב שלום אמר, אין לך דבר יותר גדול, אין היום מצווה יותר גדולה מהפצה. אולי פה גם נגיד כמה מילים, פה, לא, לקחת היום את הקופסאות לעילוי נשמת חבר, חבר של כולנו. הרב חיים יוסף בן אברהם, ש... כן. אתמול הוא נפטר, ואני רוצה להגיד משהו, זכה לעשות תשובה גדולה, וארבע שנים אחרונות עסק הרבה מאוד בהפצה, וזכה להיפטר מן העולם בשם טוב, עם הרבה הרבה זכויות. היה יושב פה בעקביות בשיעור, ותמיד היה עוסק בהפצה, אז ה... אתמול שהיינו בהלוויה, אז ראינו בדרכו האחרונה של האדם, אדם לוקח איתו בעצם את המעשים שלו. והוא ברוך השם, הוא זכה. זכה לעשות תשובה גדולה, התקרב מאוד לרבנו. אז לקחת היום את כל הקופסאות, לקחת את כל הקופסאות שיהיה לעילוי נשמתו. חיים יוסף בן אברהם.